רק ניסה למנהרה של החיזבאללה. יאללה, קסדות. לא, יצא לך טוב. בואו. שלום. זה. זה הקונוס שניתן חפור. השאלה. כמו קוס של קוס. זה. זה היו חופרים כוסות. איזה מקדיחה יוסי, אבל איזה מקדיחה יוסי. זה, יש בזה יפה. יש בזה שיניים, זה מתחבר למערכת. וואו. כן. יוסי, אנחנו לא חילקנו מספרי ברזל, אז שנייה, בסדר? אוקיי. מעולה. בנות, תהיו עם בקלו. בנות, זה תלול ממש. זה תלול ברמות. זה תלול ממש. זה תלול, בנות. המדרגות שלהם, הכל שלהם. שערו מהמדרגות, כמו שאמרתי. איזה עבודה. כן, הכל שלהם. תורף, יוסי. סיבובים שדיברתי עליהם. יוסי, הסיבובים גם אני חושב. המפוחים שלהם, הכל שלהם, כן. יוסי, אני חושב הסיבובים גם לעכב אותנו. במרדפי הוא משהו לעכב אותנו. הסיבובים, יפה, כן, אחי, אמרתי את זה. כן, גם הוא רק מי שאין לו קסדה על הראש. בנות זה רטוב, גם תמות זה רטוב. בנות זה רטוב, את כולם יד על המעקה. מה הרחוב שלהם? כל הכל שלהם. באתי למערכת, אני רוצה לקרוא שם, אני רואים אותה. רגע, אתה עכשיו היית בשוטר? כן. אני פנסיונר, כן. תוכל לעמד את זה, תראי מה. בטח, יוסי, מה, הגזמת. דהירות שאתם יורדו, זה רק הבקשה שלי. מי שחושבת שקשה לה לעלות, תעצור איפה שהיא רואה. תראו אותה, תראו איזה פירוף. אני מה שזה לא פירוף. כל פעם אני נכנס לפה ואני מציין החדש. נו, מה אתה אומר? עשית לי את היום. ברגע שה... זה עשרות אלפי כוסות. תודה רבה לך. זה לא, אני אמרתי אלפי כוסות. אחי, כן, דארו על הראש פה, זה נמוך. אני רואה את הכוסות, איך עשו את זה? איך הם עשו את זה? בנות, זה לא, זה נמוך פה. בדיוק. בנות, זה טוב על הראש, מה יעד? זה משוגע. עכשיו אנחנו מגיעים. אתה רוצה ליוסי? כן, אני גם אצלם את שושל המחשב היקר. כל פעם מחדש, אני אצלם את זה. לא יאמן. זה באמת לא יאמן. אני גם יודעת אם אתה יוסי. שזה? אני גם יודעת אם אתה יוסי, ברור, מה? לא, 53, מה, אנחנו ילדים. 50.5. אני עדיין עושה מילואים. יפה, אה. חדפתי, מתנדב. יפה. כל הכבוד. תגידי לי שזה לא מתורה. תגיד, הם שמו את השקים האלה? הכל, השקים שלהם, יפה שאלת. כן, כן, כן. שלהם, עבודת קבלנים. יוסי, תהי קצת. לא, אין בעיה. גם הלוחות מתכת האלה, גם ה... הוא שמה, הוא עצר. צריך לעצור. אחלה עברור. באמת, עברור. טוב. עשינו ניסוי, ירדנו כאן בלי העברור שעובד, רק עם אור. והצלחנו לרדת לנשום. יוסי, זה שלהם. אה, יוסי, המנורות המחוסות שלהם? אלו. אלה שלהם, המנורות שלהם. מה שלהם, זה? המנורות. אנחנו פשוט, הצבא עשו... אבל הילדים שצהל שמו זה כמו הילדים שיש לי בחדר. הצבא, זה ארו פה מהצינור הזה. נסביר פה. לא, לא צריך. זה המחשיב שלי איתו, הם מוצאים את הפסולת. כל איזה... כל נקודה... יש מכשיר כזה? יש פה עדיין ראש פסולת, אני אוכל. כן, זאת הכננת, הכננת והמנוע של הכננת. הכננת הזאת, והנה המסילה. עכשיו, אנחנו... כל הטנטה של חיזבאללה, כמובן. איזה מתאים לכם קסדות? רגע, עוד אחת. אחד, שתיים. עשו משהו עם הקסדה. זה לא איפה זה? עשו ככה. לא, לא, לא. עשו לא הקברט. הם יעלו שם. נוסף מחכה. מה זה חיות, אחי? אתה רואה ש... אתה לא יורד. זה מקצוענים גם. מה, אחי? אתה תגיד שזה לא מקצוען, אחי. שעזור. הם הפוכים האלה שלהם. הכל, הכל, הכל שם. גם הרצפתי עושים? מה זה הרצפתי? למה? מה?
איך? הצע השרשור הרצפתי למה? מה זה? זה. למה הם עשו את זה? הצינור שלמטה? כן. מה למה זה, יוסי? אני לא יודע, אני לא יודע. יאללה. שמע. יוסי, יש להם כושר גופני גבוה, חיזבאללה. איזה כושר, אחי. איך הם עבדו פה? מטורף. תפסנות, עולם, פייא. סיבובים, הסיבובים. שש, היום, מה? מה היה לכם בנית על הגבות? כאילו, הם חצבו צורה של מגריבה? כן, זהו. איפה מקורונה? קורונה. אה, מקורונה.